בי אתה משיח, אני מאמין. אני מאמין באמונה שלמה, בי אתה משיח. ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב הזה יהיה לרפואת סמדר דמתי בת רחל, רפואה שלמה. תודה מיוחדת לכל העוזרים לארגון ההרצאה, עידן עדני ואיתן אזולאי ותמיר ליברמן, שיזכו לכל טובה וברכה. לעילוי נשמת הוריי היקרים וחמי, לעילוי נשמת הרב חיים יעקב בן חממה, מנוחתם עדן, לרפואת הרב עזרא בן סעדיה, רפואה שלמה. ואת יהודה שלח לפניו אל יוסף להורות גושנה. מה זה שיעקב שולח את יהודה לפתוח בית מדרש במצרים בגושן? שלח אותו לתקן בית ועד כדי שיהיה מורה בו דברי תורה ושיהיו השבטים לומדים שם. תדע לך שכיוון שהלך יוסף מאצל יעקב אבינו, היה יודע באיזה פרק הוא פרש ממנו. הם למדו והוא ידע איפה הוא הפסיק אחרי 22 שנה. וכיוון שבאו אחי יוסף אצלו ואמרו לו עוד יוסף חי, כתוב ויפוג ליבו, נזכר באיזה פרק הוא פרש ממנו, ואמר בליבו, יודע אני שבפרק עגלה ערופה פרש ממני יוסף. אמר להם, אם אתם יודעים באיזה פרק הוא פרש ממני, אני מאמין לכם. אף יוסף היה יודע באיזה פרק הוא פרש מאביו. מה עשה יוסף? נתן להם עגלות על פי פרעה. ללמדך שבכל מקום שהיה יעקב יושב, היה עוסק בתורה כשם שהיו אבותיו. אז מה רואים פה? ששניהם כיוונו לדבר אחד. את יעקב, כשהודיעו לו שעוד יוסף חי, עניין אותו דבר אחד. אם הוא זוכר את הדברי תורה האחרונים שהוא למד איתו כשהיו בדרך.
ויוסף דבר ראשון, הוא עשה סימן לאבא שלו ששלח לו את העגלות, להזכיר לו את הנושא של עגלה ערופה שהם דיברו כשהם נפרדו. אז כל אחד מזכיר לשני את הפרק שבו נפרדו בדברי תורה. כדי להבין את דברי חכמים זיכרונם לברכה וחידותם, נראה כי הלא באו השבטים הקדושים אצל יעקב אבינו, והודיעו לו שעוד יוסף חי ומושל בכל ארץ מצרים. כשאומרים עוד יוסף חי, ודאי שכלול בזה העניין שהוא חי ברוחניות. אם לא היו אומרים שהוא קיים, שיש לו קיום גופני, אבל אם אומרים חי, זה כמו ההיפוך, מה זה מת? כתוב רשעים קרויים מתים, שנאמר כי לא אחפוץ במות המת. השם לא חפץ במות המת. אם הוא כבר מת, מה זה לא חפץ במות המת? הוא כבר מת. אלה רשעים בחייהם קרויים מתים, והשם לא חפץ שהם ימותו מיתה נצחית. הם מתים בגלל שאין בהם רוחניות, ואדם שאין בו רוחניות הוא מת. כשאומרים אדם חי, פירושו ברוחניות. אז כשאמרו לו עוד יוסף חי, ודאי באו להגיד לו שהוא חי ברוחניות, כי זאת שפת התורה. אבל יעקב אבינו שמע גם מה שהם סיימו, והם אמרו עוד יוסף חי, וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים. וואי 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 וואי. מושל בכל ארץ מצרים. רק להיות בארץ מצרים, אי אפשר כמעט לעלות על הדעת שאדם ישרוד שמה ברוחניות. ארץ טמאה, מלאה גילולים, זימה, ערוות הארץ, תנופת, מחשפים, מה אין שם? והוא מגיל 17, בחור צעיר, יפה תואר שאין כדוגמתו, ובחורות עולות על החומה ומשליחות על המחפצים רק שיסתכל עליהם. ועם כל זה, בן אדם כזה 22 שנה יישאר ברוחניות ויזכור דברי תורה האחרונים שדיבר איתו אביו. קשה לאביו יעקב לעכל שאכן זה נכון. לכן הוא שאל, באיזה פרק הוא נפרד ממני? בזה הוא ידע אם הוא עדיין בשלמותו הרוחנית בתורתו וצדקתו. ואז הוא יכול להאמין שהוא גם חי ברוחניות ויכול למשול בכל ארץ מצרים. ומפה אנחנו לומדים מהי הבחינה לדעת באיזה מצב אדם עומד ברוחניות. חכמים אמרו, העולם הזה דומה לפרוסדור בפני העולם הבא. זה רק עולם מעבר ארוך קצת, קצת. 70 שנה, 80 זה ארוך קצת. קצת, אבל במונחים של זמן, של עולם הנצח, זה אפילו לא שבריר שנייה. אבל מכל מקום, העולם הזה דומה לפרוסדור בפני העולם הבא. אמרו חכמים, עדכן עצמך בפרוסדור, תכף אתה יוצא. זה רק הלובי, עוד מעט תגיע על הסלון. אז עדכן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. הפרוסדור הוא התפל. הטרקלין הוא העיקר. כל עצמו של הפרוסדור לא נעשה רק כהכנה וכניסה לטרקלין. אל תחליף בין הטרקלין לבין הפרוסדור. בפרוסדור יש מראות. ראיתם אנשים נכנסים לאולם חתונות? כל המדרגות יש מראות. למה? שתוכל לתקן את עצמך, תסדר את העניבה, תסדר את החליפה, לפני שאתה נכנס לטרקלין. העולם הזה זה רק להכין את עצמך ליציאה, אבל זה הטרקלין. אבל אם אתה מתכוון להשתקע פה ואתה נשאר במדרגות, כולם עולים ואתה במדרגות, מוציא מסרק, מסתרק כל הזמן, מה שכחת בשביל מה באת? עולים למעלה, חתונה עוד מעט נגמרת, הוא כל הזמן מתייפה, זה נכנס עוד פעם לשירותים, חוזר, זה שמות שפתון, חוזרות, זה עושה סדרות רימל ושדה, הלו, כנסו, נגמרה החופה.
איי, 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 איי. וזוהי הבחינה לראות בהנהגת האדם. מה אצלו עיקר, מה אצלו תפל. והכלל הזה יהיה נקוט בידכם. כל שתראו בו שהעיקר אצלו עולם הבא יותר מחברו, מי שמשקיע יותר כל יום לעולם הבא יותר מחברו, באותה בחינה הוא יותר גבוה מחברו בעולם הבא. אחד שמשקיע שעה ואחד משקיע 3 שעות, ברור שהוא פי כמה יותר בעולם הבא ממנו, לא צריך לחכות לעולם הבא לראות. מי שמשקיע 0.5 יום לעולם הבא, ודאי שהוא יותר מכל אלה שמשקיעים פחות. ואדם שכל הווייתו זה רק תורה ומצוות, האדם הזה כבר נמצא פה בעולם הבא. כי פה הוא מכין את הכל, וכל מה שהוא הכין פה זה מה שיהיה לו. מעתה נבין עוד. אם אחד רוצה להיזכר בדבר שקרה לו לפני שנים, אם הדבר היה עיקר אצלו וחביב עליו, אז הוא חקוק בזיכרונו. ואמרו חכמים, כל דבר שלא מוטל על האדם, אז הוא לא זוכר אותו. אבל כל דבר שמוטל על האדם, שאכפת לאדם, שהוא עיקר אצל האדם, אז זה מונח אצלו על דעתו. לכן יוסף היה יודע באיזה פרק הוא פרש ממנו. ומה עשה? מה עשה יוסף? נתן להם עגלות לסימן. איי, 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 תכף נעמוד על זה. כשאדם חשוב לו משהו, איך הוא זוכר אותו? לא רק איך הוא זוכר אותו, הוא גם מנציח אותו. אתם יודעים, היום אנשים הולכים לכל מקום ועם המכשיר, טוס טוס, מצלמים את הכל, מצלמים, מסריטים כל הזמן, נכון? פעם היה מצלמות, היו שולפים מצלמה, צ'רק, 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 ישן. היום הסרטה פנורמית, מצלמים וזה, והכל מתועד כל רגע, ובשנייה זה ביוטיוב, בוואטסאפ, זה עף, טוס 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 טוס. עכשיו שבאתי לפה קיבלתי מאות קריאות. אתם באמת שמעתם כבר מה קרה הערב, לא? עוד לא? יא בביי, חכו מה אני אגיד לכם, יא בביי, יא בביי, יא בביי. יש לך את הארוך או את הקצר? 7.5? 4.5, בסדר, יא בביי, יא בביי. והנה, בפרק עגלה ערופה שלמד יעקב אבינו עם יוסף, בעת שהוא פרש ממנו, כבר עברו מזה 22 שנה. לכן אמר להם, אם הוא זוכר עוד התורה שלפני 22 שנה, מה זה סימן? שהיא העיקר אצלו. מי זוכר 22 שנה דבר תורה? אז זה לא זז ממוחו כל ה-22 שנה, למרות שהוא היה כבר מלך ושולט בכל העולם, וכל הכסף עובר תחת ידו, והוא מעשיר את מלך מצרים פרעה, וכו' וכו', ומה ראש שלו איפה? בפרשת עגלה ערופה, איפה שהוא סיים עם אביו. לכן אמר להם יעקב אבינו, אם נזכר בתורתו, הרי התורה עיקר אצלו. זה מה שנאמר, וירא את העגלות אשר שלח יוסף, ותחי רוח יעקב אביהם. ופרש רש"י סימן מסר להם, במה שהיה עוסק כשפרש ממנו בעגלה ערופה. זה מה שאמרנו, כיוון שראה שנזכר בתורתו, ברור היה לו שהוא עדיין בשלמותו הרוחנית, והוא חי באמת עם תורה ויראת שמיים, ואז נאמר, ותחי רוח יעקב אביהם. 22 שנה היה מתאבל יעקב, לא קיבל תנחומים על בנו יוסף. כי אם יוסף היה מת חס ושלום, יעקב היה יורד לגיהנום. למה? כי הוא היה צריך להעמיד 12 שבטיה שיצא עם ישראל מהם. אם לא, אז הוא איבד את הייעוד שלו. והוא לא יכול היה להתנחם שהוא איבד, כי הוא לא ידע מה עלה בגורלו. הוא רק ראה קטונת פסים מוכתמת בדם.
הוא לא יודע, חיה רעה, חלטו, הוא נשאר חי, לא נשאר חי, מה איתו? הוא לא יכול להתנחם על חי. כל זמן שלא ברור לו, אתם רואים הורים שלא מוצאים את הגופה של הילד במלחמה, הם לא משלימים עם זה שהוא מת. לא רוצים לקבל את זה, אולי הוא שבוי, אולי הוא ככה, אולי הוא ככה. הם לא מוכנים לשבת אבלים, הם לא, הם רוצים להאמין שעדיין הוא חי. יעקב אבינו 22 שנה לא קיבל תנחומים. במתי נסתלקה ממנו רוח הקודש? כי בשעה שיש לאדם צער, אז לא שורה עליו רוח הקודש, רק מתוך שמחה. אבל ברגע שנודע לו שהוא חי באמת, חי ברוחניות, כתוב ותחי רוח יעקב אביהם. פירושו חזרה אליו מיד רוח הקודש. זה מה שהוכיחו חכמים במדרש. משהו שלח את יהודה לעשות בית מדרש בגושן, לא לתקן דירה, אלא לתקן בית ועד שילמדו בו תורה. וכך מסיימים חכמים, ללמדך שבכל מקום שהיה יעקב יושב, היה עוסק בתורה כשם שהיו אבותיו. הרי למדנו מה היה עיקר החיים אצל אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, מה היה עיקר אצל השבטים הקדושים, בכך בכל דור ודור ידעו כי דברי תורה הם חיינו באורך ימינו, לעסוק בהם בפרוסדור בעולם הזה כדי להיכנס לטרקלין לעולם הבא. עכשיו בואו נראה מה איתנו. גם אנחנו חוזרים על זה ואומרים כמו מנטרה כי הם חיינו באורך ימינו ושזה העיקר, אבל אפשר מאוד שאדם חושב בליבו שאצלו העיקר זה עולם הבא, אבל באמת זה לא כך. אנחנו לא מדברים מאנשים רחוקים מדיבורים כאלה, כי אם באותם שהם קרובים מאוד לרוח הזו, ואף על פי כן הם מרמים את עצמם. מדברים על אברכים, מדברים על בני תורה, לא מדברים על אנשים רחוקים מזה. מה הראיה? שנותנים הרבה יותר תשומת לב וזמן בכמות ובאיכות על ענייני העולם הזה. אם יספרו כמה שעות תורה ביממה ביחס לשאר הדברים שמתעסקים, יראו שזה החלק המזערי. אז אם כן, מה זה? כי הם חיינו ואורך ימינו. אז למה אתה משקיע הרבה מאות שעות בפרוסדור במקום לשבת בטרקלין? זאת אומרת, עוסקים בענייני הגוף בעולם הזה יותר מענייני הנשמה, להכינה ולסעדה לעולם הבא. גם זה ברור, כי בלי תורה אי אפשר לזכות לעולם הבא, וכל אחד מוכרח שיהיה לו אור התורה, ובלעדיו מר מאוד גורלו. אי אפשר שהאדם בלי תורה יגיע לעולם הבא. אשרי מי שבא לכאן בתלמודו בידו. וגם אדם אם יהיה צדיק במעשיו, הוא עשה מצוות אבל לא למד תורה, הוא לא יקום בתחיית המתים. כי רק תל אורות תליך, מי שלמד תורה יקום בתחיית המתים. ונשים שלא לומדות תורה, מה יהיה איתם? אם הן מלמדות את בניהם לתורה, אם הן מסייעות לבעליהם שילמדו תורה, שולחות את בעליהם, מסכימות, מעודדות אותם שילמדו תורה, יש להם חלק בתורה, ממילא גם הם יקומו בתחיית המתים. אם הם לא נשואות, אז יתמכו בלומדי תורה, בעושי תורה, ינקו בתי מדרש ובתי כנסת, יהיו מחוברים לתורה, יעשו שיעורי תורה, יתרמו לתורה, אבל שיהיה להם חלק בתורה. מי שאין לו חלק בתורה, לא קם בתחיית המתים. וגם בעולם הבא, מקומו נמוך מאוד. אמר הכתוב, אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון ורעית גדיותייך על משכנות הרועים. בזוהר כתוב, אם לא תדעי לך, אם אין לך ידיעה בתורה, אם לא יגעת בתורה, כוונה לכלל ישראל, היפה בנשים זה ישראל שנקראת היפה מבין האומות. אפילו אם יש לך מעשים טובים גדולים, צאי לך ממחיצתי, אומר הקדוש ברוך הוא. בלי תורה, רק מעשים טובים, צאי לך ממחיצתי.
והכמן שאפילו יש לו לאדם מעשים גדולים וטובים, אז בכל זאת אם אין לו הגיעה בתורה לא מכניסים אותו במחיצתו של הקדוש ברוך הוא, כי חייב אדם שיהיה לו התקשרות עם התורה כדי להתקשר ולהתחבר לקדוש ברוך הוא. ואפילו בעל בית, זאת אומרת אדם רגיל שעובד, שעמל כל היום בפרנסה, מוכרח שתהיה לו קביעות עתים לתורה יומם ולילה. צריך לקבוע לו שיעורים יומם ולילה, והגית בו יומם ולילה. אין דבר כזה אני עובד אני עייף. חייב שיהיה לו חיבור לתורה קבוע. וכבר הסברנו כמה פעמים שדווקא אלו שבאמת דואגים וחושבים על עולם הבא, רק הם הנהנים גם מעולם הזה. אתם מקשיבים? דווקא האנשים, דווקא אלה שדואגים וחושבים על עולם הבא, רק הם נהנים גם מהעולם הזה. כי להם יש באמת חיים מאושרים טובים, גם בעולם הזה וכל שכן העולם הבא. כי כשאדם רגוע, שהוא עשה מלאכת שמיים, והקדוש ברוך הוא מבסוט ממנו, אז כל מה שהשם ייתן לו הוא שמח בחלקו. העיקר אני קרוב אצל הקדוש ברוך הוא, הוא אוהב אותי, זה הדבר הכי חשוב. מה אכפת לי מה אומרים כולם? מה אכפת לי לאן הם נסעו? מה אכפת לי מה הם עשו? מה אני עושה? אני מחובר אליו, הוא נהנה ממני, הוא מסתכל עליי, הוא שמח. זהו, זה הדבר הכי גדול. טעות, טעות, טועים רוב אנשי העולם. חושבים שמי שרודף אחרי העולם הזה ישיג אותו. ואותם אנשי לב שהעיקר אצלם עולם הבא, הם חושבים מסכנים, הדתיים האלה לומדים תורה, אין להם שום הנאה בעולם הזה. מסכנים, מסכנים. אם היו יודעים מה זה, הנאה של לימוד תורה, לפצח סוגיה, להבין בעיון דברים עמוקים, לראות פשטים, רמזים, דרשים, לראות מה התורה, כמה היא מקפלת בתוכה, דבר ועוד דבר ועוד דבר ועוד דבר, לאין סוף. אדם מאושר, מה זה מאושר? סוף סוף יש לו ניצול. אבל האמת היא להפך, כל מי שמקושר לשמיים, גם בארץ, כל העולם כדאי לו והוא נהנה בחייו. הנה, אחר שבאנו להכרה עכשיו, כי עיקר החיים זה שם, בעולם האמת, אז מה צריך ללמוד אתם חושבים בשביל להיכנס לעולם האמת? מה אתם חושבים? אדם הגיע לעולם האמת ואומרים לו, כן, אתה זכאי להיכנס לעולם האמת. מה הוא היה צריך להכין, ללמוד פה, בעולם האמת, כדי שהוא יוכל להיכנס לעולם האמת? מה הוא היה צריך? מה אתם אומרים? מה הוא היה צריך? מה? מה זה הלכות? די, הוא כבר בעקבות, כל מה שהוא למד, הוא כבר נכנס. אז מה הוא צריך? מה? מה, מה? מידות טובות, די, חלס, הוא עם המידות הגיע כבר, בזכות המידות, בזכות התורה, בזכות המצוות, הוא כבר הגיע, מכניסים אותו לעולם הבא. מה הוא צריך עכשיו בשביל להיכנס לעולם האמת ולהיות שם? מה יעשה? מה הוא צריך? מה, מה, מי אמר? להיות אמת, אבו סענק. אומר את האמת, עלינו ללמוד את השפה והלשון שמדברים שם. כמו בעולם הזה אדם לומד שפה של מדינה שהוא גר בה, אותו דבר. אם לא הוא יהיה כחירש לא ישמע, כי אילם לא יפתח פיו. כך צריך אדם הנבון ללמד את עצמו שפת שמיים. מהי שפת שמיים שהגיע זמנו ויבוא לשם ולא יבוש ולא יקלם? שפת שמיים הביא אומר אמת. אמת, תיקון לעד. כמו שאומרים בתפילת ימים נוראים, בטהר ליבנו לעובדך באמת. זה השפה. כי אתה אלוהים אמת, ודברך אמת. למדנו, כי שפת שמיים היא אמת, לכן מבקשים טהר ליבנו לעובדך באמת. שהרי אין שם אלא אמת, כי אתה אלוהים אמת, ודברך אמת. שפת שמיים היא אמת,
ועלינו לעמול ללמוד ולהבין שפת שמיים. איי איי איי, יהי רצון מלפני אבינו שבשמיים שנזכה להבין מה עיקר החיים, שנחזיק עיקר לעיקר וטפל לטפל, פרוסדור כפרוסדור בטרקלין כטרקלין, ואז מתקיים בנו ואתם הדבקים בשם אלוהיכם חיים כולכם היום. אז ראינו שיוסף דבק באמת, יעקב היה דבוק באמת, תיתן אמת ליעקב, ומה ראינו? שהחיבור ביניהם היה מיד. איפה הפסקנו? בתורת אמת. מה למדנו בתורת אמת? פרשת עגלה ערופה, פרשת זה החיבור. זה החיבור. רוצים להגיע לעולם האמת? צריך לדעת את שפת האמת. אתם יודעים, אני במשך שנים רבות משתדל להנחיל לאנשים את האמת. היא קשה, קשה. הרבה אנשים פוחדים ממני פחד מוות. לא הרגתי עוד אנשים, ברוך השם, לא הרגתי. הפוך, החייתי אותם. אבל אומרים, לא, הוא אומר את האמת, הוא קשה, הוא לא ככה הולך ככה. לא מתפתל, ישר, חד. מה עדיף? להיות אמיתי או מחרית נינוח? יש כאלה אומרים דרכי הדרכי נועם ומתכוונים לשקר. שאומרים דרכי הדרכי נועם זה האמת, זה לא בלוף. רק מה, שדרכי הדרכי התורה הם באמת אמת והם נועם. מה, אם אומרים לך אל תעבור את הכביש כי אתה עלול להידרס, מה, עדיף להגיד לך, תעבור, תעבור, ושתדרס? לא יותר טוב לגעור בך ותיסוג אחורה ולא תדרס? יותר טוב, לא? אבל זה אגרסיבי וזה עדין. אבל מה התוצאות? במשך שנים רבו ישראל, אני אמרתי לציבור דברים שהציבור היה לו קשה לעכל. אמרתי המון דברים. בין הדברים שאמרתי, אמרתי לגבי דור רעי. אתם יודעים מי זה דור רעי, כן? האדם שעומד בראש המפלגה שנקראת ש"ס. ואמרתי שהאיש הזה השתלט בכוח על המפלגה. אמרתי את זה בבחירות האחרונות הקודמות. אמרתי הרבה מאוד דברים. אנשים לא רצו לשמוע לי, אמרו מה פתאום, מה מרן לא יודע, איך אתה אומר כאלה דברים, זה לא יכול להיות. מה זה, הוא יכול לכריח את מרן וכולי וכולי. אמרתי, מרן לא רוצה אותו, מרן בוכה, לא רוצה אותו בכלל. אבל אתם לא יודעים מה קורה מאחורי הקלעים. אין, אף אחד לא רוצה לשמוע, כי לימדו את כולם, מרן אומר, נגמר. ובעקבות זה, אתם יודעים מה היו התוצאות בבחירות הקודמות, ומה עשו לי, למרות שאני הלכתי לטובת מרן ולהוסיף קולות, אבל לא משנה, לא נעזור על הפרשה. והנה היום התפוצץ דבר בישראל. משה, אתם מכירים את משה, הבן הקטן של הרב עובדיה יוסף? הוא הסריט את אבא שלו לפני 6 שנים, איך הוא כועס על דור רעי ומה הוא אומר עליו ואיך הוא מחשיב אותו. משהו לא יאומן, אתם לא תאמינו. יש עכשיו, אתם יושבים נינוחים עכשיו. אתם יודעים מה קורה בעולם בחוץ? אי אפשר להיכנס אפילו לאתרים מרוב עומס. בואו תראו מה הקרינו היום בערוץ 2 בדרך שהיינו לכאן. בבקשה. אלה הנפשות המעורבות. צבי חקק, העוזר האישי של הרב עובדיה, הבן הצעיר משה יוסף ואשתו יהודית שסעדו את הרב בשנותיו האחרונות, וכמובן מנהיגה הרוחני המנוח של ש"ס. לרב מקריאים כתבה שבה מצוטטים מקורבי דרי, והרב, כמו שתראו, מתעצבן. שלמה דרי הוביל את הקו הקיצוני שגורס אין לך מה לחפש בש"ס. לא ייתכן שיש לך פופולריות של מלך, אבל אין לך מלכות. טעם, ומה עם הפגיעה בכבודו של הרב עובדיה יוסף? אחד הסיפורים ההזויים שנשמעים אז בש"ס ושהמאכלים בסעודה השלישית אצל הרב מטילים כללה על דרי. פעילים הזהירו כי לדרי אסור לאכול אצל יהודית יוסף, בת למשפחת אבוחצירא,
שמה תכניס כישופים לצלחתו. בשנים האחרונות, עד לפני שבועיים, דרעי פוקד את הרב כמעט מדי שבת ואוכל אצלו סעודה שלישית. השלישייה, הרב מוש... למה לפחד מהכישופים? עד לפני שבועיים. בנקודה הזו מתפרץ זעמו של הרב עובדיה על דרעי. שמי שרואה את זה? כן, קראתי. לא, מה, אני הדחנו אותו? הוא גם טוען שאנחנו הדחנו אותו. אנחנו הדחנו אותו? כל זה מדובני. כל שקר שקרים. אתה מדבר כאלה. אתה מסתכל את הבקר? לא, אבא, התפללנו בשבילו. אבא רוצה לשמוע או שאין טעם? לא, מספיק. מה אני עושה, אבא? איך אני מגיב? עם כל הבלגנים האלה. כל הרגע. אפרת. רק לשתוק. מה מזכיר, מה הייתה היא דום? כאן הרב מגולל לראשונה את סיפור ההדחה של דרעי אחרי בחירות 99. אלה הם מלאים של חובר קדם. למה אתם דחנו את זה? כשהיה אפשרות לעשות משהו, צעק, זה נעשה לבטחון שלנו, ברק, שאני לא אין לכם שעס. בשבילו, אחרי לא. היה מוכרח לעשות משהו אחר. מי היה מוכרח? אני. מה לעשות? ישיר שפעה סוברילי. יש כסף שאני ברואה. מוכרח לעשות משהו, שיהיה רשבור. אז איך דעת? מי יש את אחד? מצליח בשיעור להנהיג אותם. אני יש לי זמן, בפסח, בשפעה סוברה. הקים? אמא, אני שומע 10:30. אני אומר, שיש מה לעשות. כמה ספרי חברת עם אותו הזמן? מאותו, מה המספר? שישה, שבעה? לא יודע, מי היה עושה לי את זה? הוא היה עושה לי את זה? לפני שש שנים הרב המנוח הבהיר בפירוט ובמפורש מדוע לא יחזיר את דרעי. כשאומר ככה, אני אומר לתא, טיפש. הוא עכשיו בקיץ צריך לו הקרון. כשיבוא לעיר, כשיבוא לעיר, אותו הזמן, אני אענה לו. כל תענה לו, אבא. אני אענה לו. מה, מה תענה לו? אולי 30-40 אחוז, אומרים שבית המשפט אני צודק. השאר, אומר בסדר. עכשיו, אם נשימו אותו למשל בראש הרשימה שלנו, 30-40 אחוז. אם ישימו אותו בראש הרשימה, 30-40 אחוז יברחו לנו מהרשימה. למה? תכף תשמעו, לא יאומן כי יסופר מה הוא אומר עליו ומה חושב עליו. הוא לא מתכוון להחזיר אותו לתפקיד, אפילו שהוא הבטיח לו שהוא יצא כמו יוסף מבית הכלא. כשהוא יצא הוא יחזור למלכותו, כמו שסיפרו לנו באחרונה שהיה פיקדון, ואת הפיקדון צריך להחזיר, נכון? אבל תראו שזה לא היה ככה, הוא לא רצה להחזיר אותו, ודרעי אנס אותו לחזור עם הטריקים שטיקים, עם הסקר שהוא הציג שיש לו 7. לש"ס היה 11 והוא 7, כמה זה ביחד? 18. וכמה הם קיבלו בבחירות? 11. אז מה הוא הביא? 0. אז הוא עבד על כולם, והוא איים שהוא יפתח מפלגה משלו וכו'. לא הכל כתוב פה ולא הכל מפורסם פה, אני אשלים את החסר. יש לי קלטות משלי קצת יותר חזקות מזה. אבל זה יבוא בהמשך. אבל בואו תשמעו מה אומר הרב, מה הוא חושב עליו באמת. מי האיש הזה? אני שאלתי כל הזמן איך שמים עבריין מורשע בראש מפלגה חרדית ספרדית. איך יכול להיות? לוקחים אדם נקי חפיים, מנהיג שאין בו רבב,
לוקחים עבריין מורשע שנגע בכסף של הציבור, עשה דברים איומים ונוראים, אפילו חשדות היה לו של רצח. זאת אומרת, דברים איומים. איך אפשר לקחת אחד כזה ויודעים שהוא אגרסיבי והוא ברוטלי וכולי? איך יכול להיות? איך? אתם יודעים איך יכול להיות? בואו תשמעו מה הוא אומר. למה לקחת גנב? 30-40% זה שלנו. אז יברחו לנו. למה? למה לא תקח? על אישה אין לאף אחד שום דבר. עלה לי אישה אומר אין לאף אחד שום דבר. אתה רוצה להחזיר אותו? לי יש, אנחנו עוד נדבר על זה. לחיים ובשעה טובה. והנה עוד חשיפה, בהימנותה על הסכמי אוסלו א', סייעה ש"ס להעביר את הנסיגה מעזה ויריחו. הצהרות קבועות התארגנו תחת ביתו של הרב עובדיה, אבל המרן מספר כאן שהרוח הגבית שהעניקה ש"ס לאוסלו הייתה לא על דעתו, אלא על דעת דרעי. בזמנו, כשהיה את כל ההסכמים של אוסלו, מי זה הוביל את המהלכים בעיקר? תודה רבה, אנחנו נגד? הטענה החזקה ביותר של דרעי הייתה שרשות ש"ס, הפיקדון צריך לחזור אליו, כאן לראשונה נחשפת תגובת הרב. אז אבא, לפי זה, כשהוא יבוא אליך, הרי הוא מתעתד לבוא אליך. קודם אבא, עוד יום, עוד יומיים, הוא יבוא אליך. תגיד לך כבוד הרב החילה, הפקדת בידי פיקדון. הפקדתי פיקדון, פיקדון של אלי ישי. הכרזת ברבים, לפני אלפים, בשערי בית הכלא. כשאני אצא מהכלא, תחזיר אותי להיות יושב ראש. אם יש לי מישהו אחר, והוא עולה וישר, כל מה שאני אומר לו, הוא מעשה. למה לך? מה אתה? כי הבטחת, כי הבטחת. אני אומר, לא היה לי יחיים. ואותו זמן, לא היה שום אחד. לא היה לי שום אחד, תעקדו לי. ולעצמי, הייתי נבוך. שבאו הזמינו לי את אלי ישי, ולא ראה שיש מקום להחליף אותו. ואז עורך הרב את ההשוואה בין שני ראשי ש"ס. איך אני יכול לבגוד בו, אחד שהוא שומע לי בכל דבר? מה אני עושה? יש לו משהו רוצה לי? אבי לא ישמע לך? גם אבי ישמע. אבי לא ישמע. אני יודע מהניסיון שעבר, הוא עצמאי מדי. עד עכשיו אני סובל שישקותיי, שהוא, תהיו אותו, תכניס את זה עוד, תורידנו. הוא אחת. אמא שלך בכתב במועד של איש. זה היה שנתיים, שלוש, עובד, הביא להם ספר תורה, הביא להם מקום. ואחר כך בא ברגע האחרון, תהיו אותו, תכניס תורידנו. זה לא רשע. אני אמרתי לו, עכשיו אני דיברתי איתו, לא רוצה לשמוע. הוא עצמאי. כשהוא עצמאי, תקח לך מפלגה אחרת, תעשה תנועה אחרת. תעשה תנועה אחרת, פעם. מה אכפת? שיעשה תנועה. הוא עודד את כדורי, שיעשה את מפלגה אחרת. מה יצא לו? 5,000. לא חסים, מה לא עבור? אז גם הוא אומר, לא יעבור. יעבור, יעבור. מה אנחנו רוצים ממנו? יעשה את מחלקה ורדו. מה צמאתי? אני לא יכול לגבור באיש. מאז עברו 4 שנים של הרבה מאוד לחצים מכל הכיוונים. ישי הועבר מתפקידו, הוקמה שלישייה, וכעבור 4 שנים הרב עובדיה החליט בכל זאת להחזיר את ראשות המפלגה לדרעי. מה קרה שם בימים הדרמטיים ההם לפני שנתיים? יש תחושה שההסברים יופיעו בקרוב בעוד הקלטות. לפי הקלטות שיש לאלי ישי בידו, פשוט אנסו את הרב עובדיה יוסף לקבל את דרעי שיהיה יושב ראש בכוח. והוא אומר שיש לו הקלטה של שעתיים שלוחצים את הרב שיהיה יושב ראש. מדובר היה בבחירות מקומיות,
אז הרב אחרי לחץ נכבד אמר שיהיה רק לבחירות המקומיות יושב ראש, ולחצו לחצו, הכל מתוכנן כמובן, ואז הוא נכנע, לא יכול לעמוד בלחצים, ואמר שיהיה יושב ראש. גם ההסכמה שיהיו שלושה, זו הייתה פשרה עקומה שדיברנו עליה וצחקנו, איך יכול להיות? הרי הקדוש ברוך הוא לא הסכים למשה שמשה ויהושע היו ביחד, כי יש דבר אחד לעדה ולא שני דברים, אז איך שלושה? מה זה, דרקון? אבל מה לעשות, יש אילוצים ויש דברים שהרב לא יכול היה לעמוד בהם. בגיל שלו, בחשבון שלו שהוא רוצה לכתוב ספרים והכל, הוא לא יכול עם כל ההתקוטטויות. ואני אגיד לכם, יש לי קלטות משלי שמשכו לו בגלימה מכל הכיוונים. כל אח ואח משך לכיוון אחר, כל אחד מבני הבית משך לכיוון אחר, כל אחד ניסה להוציא מערב, כיוון שהוא דומיננטי ומה שהוא אומר מקיימים, כל אחד ניסה לעשות לביתו. ולכן הדברים הם קשים ואיומים, וזה רק הפתיח. אבל מה שברור, הוא קורא לו גנב, רשע, לא שומע לי, שקר שקרים, וכו' וכו', וגם לא מחויב לו אפילו. אפילו שפתחתי, לא מחויב לו. מה אני אשים אותו? שנפסיד? כולם אומרים גנב, לקח שוחד. למה לקח שוחד? אז את אומרת, מה שאני טענתי כל הזמן, בעצם טען גם הרב, אבל לא יכול היה להשתלט על הלחצים. עכשיו אם אתם חושבים שהקלטה הזאת תמימה, אתם טועים. כי היחסים בין משה לדור רעי ויהודית היו לא טובים. לכן הם הכינו לו את הקלטת יום הדין הזאת, ותפסו ברגעים מסוימים שהוא ומקורביו מכפישים את יהודית, כאילו יש כישופים במאכלים, זה מחמם את הרב, מה צריך רק? לחמם אותו קצת, ואחר כך לשאול אותו שאלות, וכששואלים שאלות ואומרים לו מה תעשה, אז יוצא מה שיוצא, איך עשו בבחירות הקודמות, מרן בוכה, מרן מצטער, מה עשו? סיפרו לו סיפורים עליי, סיפורי בדים ושקרים, כאילו אני רוצה להחליף אותו, אני רוצה להיות הממשיך שלו, לא אמרו עליי, עלילות דברים לא היו ולא נבראו. וככה, נו, מתוך צער, מה יכול יהודי להגיד? כולם באים ואומרים לו בלחץ, אחד אחרי השני. אחד יבוא, יספר לך שעכשיו עיקו את בנך בדלת, ועוד אחד יבוא, שמעת מה קרה לבן שלך? עיקו אותו וזה. מי עיקה אותו? השכן. איך קוראים לו? משה. אתה ישר רץ, פותח את הדלת למשה, בום, טרח. הלו, מי אמר? הם אמרו. כבר מאוחר, שברת לו את הראש. עכשיו זה היה כל חרטה. כשזה מתוכנן בפוליטיקה, זה לא מקרה. בחיי יום יום קשה לעשות כזה דבר. אין רשעים כאלה גדולים כמו בפוליטיקה, אבל בפוליטיקה הרי הכינו תקלט את יום הדין. השקרית ששמו את הרב, שהוא מדבר על הרב אמסלם, כאילו עליי וכאילו הוא אומר שהוא לא מוחל למי שיצביע, למפלגה של אמסלם, לא שלי. ואחר כך הוא אומר, וגם אמנון יצחק ככה וככה. אבל מה לעשות? אי אפשר בלהט של הבחירות לשים לב לדברים. עכשיו שיש זמן, אז אני פנוי לסדר את הדברים, להסביר, להוכיח, להשמיע קלטות, יש זמן. והשם עזר לי, מידה כנגד מידה, מה שבישלו לי, התבשל להם. ואתם חושבים זה ייגמר פה? אני מודיע לכם חגיגית, שיש כבר כמה אנשים בדרך למשטרה, לפתוח תיקים למשה. כי יש עליו גם כן סיפורים לפי דבריהם. ואז זה יתחיל מלחמה, זה ילשין על זה, ויהיה חגיגות עד סוף הבחירות, כנראה שלא יישאר כבר שום דבר מהמפלגות האלה. חוץ ממה שיש מרנים כבר, איך אמר הרב שלום כהן בשבת האחרונה? הוא אמר פעם היה מרן אחד, עכשיו יש מרנן. מרנן, גימטריה מרק. יש מרן הרב שלום כהן, יש מרן הרב מזוז, מרנן זה מרק. רק הוא חלק גם מהמרק. זהו. אז זה המצב רבותיי, כשכל אחד מושך, אני אמלוך, אני רוצה, אף אחד לא מחפש באמת
את מה שהציבור צריך. היו מיליארדים בידיים של ש"ס, יכלו שלא יהיה ספרדי אחד ברחוב שלא יהיה תלמיד חכם, אם רצו וניצלו את הכספים למטרות האמיתיות. אבל לצערנו הרב זה לא עבד ככה, וזה לא עובד ככה, וזה גם לא יעבוד ככה, כי האנשים ששם זה לא האנשים המעולים, זה האנשים העסקנים שכל אחד רוצה לעשות לביתו בתקופת שהותו בתפקיד, וככה זה נראה. הדברים הם קשים לצערנו, אנחנו רצינו לעשות דברים טובים, אבל מן השמיים גלגלו שנעשה יותר טובים. נמשיך לזכות את הרבים, הם התקוטטו, ובעזרת השם יתברך, אולי הקדוש ברוך הוא יראה בפחיתות הדור הזה עד כדי כך, שישלח לנו גואל צדק במהרה בימינו, אמן ואמן. למי שיש שאלות, בבקשה. תן לה לגברת פה. תרים איתה, איפה אתה הולך? הלו, לא להתלהב, תשים לב. כן. האמת שכולנו רוצים לשמח את מרן, עליו השלום, זכר צדיק לברכה. ומכל הבלגן אנחנו מבולבלים. מה לדעתך, מרן היה רוצה שנצביע אלי ישי או משהו אחר? לפי דעתי, היום הוא יודע בדיוק מה מתכוונים כולם ומה התכוונו כולם למרות שלא זה. מצידו, לפי דעתי, הוא לא היה רוצה שאף אחד מהמושחתים יישאר. אם היו יכולים להחליף את המושחתים, ויש כאלה הרבה, והיו יכולים לקום אנשים יראי שמיים, אז זה ודאי שהייתה בחירה. אבל כשכולם מרושתים ודואגים רק לבני המשפחות, תראי, דור עירק נכנס, סידר לבת שלו, סידר לבן שלו, סידר לגיס שלו, סידר פה, סידר שם. מסדר רק למשפחתו, מה הולך פה? מי דואג לכלל הציבור? אתם איפה גרים? פה, נכון? ראיתם שהם באו אליכם במשך השנים ונתנו לכם איזה ג'ובים, הציעו לכם משהו, חילקו לכם כסף, משהו? קיבלתם לפני משהו? לפני בחירות, לא. שולחים לי אס-אמס. אה, אס-אמס, זה יפה מאוד. לפני בחירות. זה יפה מאוד, גם באים אפילו לבית כנסת ואומרים כן. שכבוד הרב, זכרונו לברכה, הוא החזיק ממנו והוא אמר נאמן ביתו. בואי אני אגיד לך משהו. נכון שהוא היה הרבה יותר טוב ויותר נוח, כי הוא היה ממושמע יותר. הוא גם לא היה עצמאי במיוחד. את יודעת מה אמר אורי אבנרי על דורעי? שהוא יותר שמאלני ממנו. את מבינה מה מדובר? זאת אומרת, מה שמעת פה? שאל אותו משה את האבא, תגיד לי אבא, אז למה אתה אמרת להצביע אוסלו? הוא אומר, זה לא אני, זה הוא. מה זה הוא? הוא אומר, ולמה אתה לא? הוא אומר, אני רציתי למנע, אבל הוא מבין יותר. מה זה הוא מבין יותר? הוא אמר לו שהוא מבין יותר. כי הוא נמצא עם הרמטכ"ל, הוא נמצא עם שר הביטחון, הוא יושב על המפות, הוא קורא את הכל, הוא ממין, הוא בא, מוכר לו את מה שהוא רוצה. הוא היה חבר של רבין, הוא עשה הכל בשביל שהשמאל יעלה. הרי הוא בגד ברב שח בזמנו. הרב שח כעס עליו כעס גדול מאוד מאוד. ואחרי זה הוא נכנס לכלא, והוא הבין שזה בגלל זה, הוא בגלל הגאווה הסרוחה שהייתה לו. והוא אמר, אני חטאתי בחטא היהירות. היה לו סיגרים ב-$200. יא בביי, קובנים. לא קובני של התימנים, קובני. למה? שיהיה לו מעמד. איך הוא ירגיש כאילו יושב בפנתיאון למעלה, איך? זה גאווה סרוחה של בחור צעיר שקפץ לו הכל למעלה. וככה הוא שיקר גדולי עולם. ועשה מה שהוא רוצה, והיום שומעים את זה מפיו במרירות רבה של הרב עובדיה יוסף. אחרי זה הרב עובדיה יוסף יצא נגד הסכמי אוסלו. אז זאת אומרת, האיש ניהל איך שהוא רצה, הוא לא שמע. כמה פעמים שמעת שהוא אמר, הוא לא שומע לי. הוא עצמאי, הוא לא ישמע לי, הוא לא שמע לי, הוא החליף נגד רצוני, הוא ציער את אשתי מרגלית, הוא נתן לה לבכות בדמעות שליש, וכו' וכו'. לא מגיע לו, ככה הוא אומר, רשע, גנב, שקר שקרים,
לא רוצה אותו. ובסוף הוא הצליח לאנוס את כולם ולחזור בעל כורחו של הרב עובדיה והרבנים. זה כוחו של האיש. זה מה שהוא מסוגל לעשות. והיום הוא מצפצף על כולם, נטרל, לקח את דודי, את האח דוד, שם אותו שמה, נתן תפקיד בלית ברירה ליצחק, שם אותו שמה, עכשיו הוא רגוע. אברהם חושד בו שהוא העליל עליו על התיקים שעכשיו הוא נענש, לא אגיד את המילים שהוא אמר עליו, שכתובות היום באינטרנט אפשר לקרוא, וכו' וכו'. זה המצב, זה האיש, וזה בראש המפלגה, והוא קורא לזה מרן, אמר לי, מרן מינה אותי, הכל שקר. אבל אם המפלגה תתפורר, כן. כל החזון, כל העבודה שהרב עובדיה יוסף, כן. הולכת לטמיון. נכון. עוד חבל. נכון. אנחנו צריכים לעשות משהו. ומה את חושבת שהוא יעשה, הוא ייתן לך את מה שאת רוצה? בואי תסבירי לו, בואי. בואי נרים לו טלפון, נשלח לו אס-אמס, ונגיד לו, הערב הבנו, שאתה מיותר, בבקשה תפנה רגע את מקומך ותן לנו, אנחנו הספרדים לא צריכים אותך, תודה עד עכשיו, ניתן לך מדליון, ניתן לך אפילו כסף, ניתן לך משכורת קבועה, תפנה את המקום, תן למישהו ירא שמיים שיחליטו באמת שהוא ראוי להנהיג את העולם היהודי הספרדי, בבקשה. השאלה אם אלי ישי אז מי אלי? אלי בצד נגמר. אלי לא שייך לשס, הוא ימני, הוא הפוך ממנו, הוא בימין, הוא לא רוצה להחזיר שטחים, שתביני. לא, לא, שתביני. את לא מבינה. לא היה פה מרן. יש אחד ימני, יש אחד שמאלי. איך אמר הרב מזוז? מה זה שס? שין זה עם נקודה ימנית. סין זה עם נקודה שמאלית. דרעי זה השמאל, אלי זה הימין, זה שס. ואיפה הרב? איפה מרן? מפיש. זה מושך לכאן, פתאום נהיה לו מרן. היה לך שני מרן? גם הרב עובדיה וגם הרב מזוז? למה לא המשכת? מקום שני, למה לא תמשיך? אז כמובן שהוא ידע שכל מה שמשאיר אותו דור רעי מקום שני זה עד שהוא ייתן לו בעיטה, כי הוא ביקש יחתום מראש שברגע שהוא יזייף משהו יוכל להעיף אותו. לעדינה שהוא עשה עכשיו, שם אותה מחכמות ישראל, מועצת החכמות, אולי גם את תבחרי בבחירות הבאות. אם יהיה פריימריז פה באזור יכול להיות שתבחרי. אז יש לו עכשיו חכמות, אין לו מספיק גברים שיתמכו בו, לקח את אשתו ואת עדינה בשביל לנטרל אותה, כי שלושה שבועות קודם לכן היא אמרה עליו שהוא לא הולך בדרכו של מרן, והשהות שלו בכלא כנראה השפיעה עליו. אז מה עושה בן אדם הזה? הוא יודע לנטרל מוקשים, הוא יודע איך לעשות ככה וככה, כל זמני, עד שהוא יתברג, עד שיבחר, ואחר כך הוא יכול ללכת עם השמאל הקיצוני, לא מעניין אותו אף אחד, מצידו יכול להכניס גם חילונים. ראית? הוא רוצה להכניס את צבי חזקאלי, שבכלל לא קשור שום דבר, כלום להכניס אותו, כי הוא יודע שאין לו קולות, אין לו מאיפה להביא קולות, הלכו הקולות, אז הוא צריך לגייס מציבור אחר, אז הוא צריך להכניס אנשים אחרים. יש לו בעיה אמיתית, יכול להיות שהוא לא יעבור את אחוז החסימה, אלא אם כן, הוא יצליח עם הערבים והדרוזים. הראו כתבה עכשיו, שהם מחזיקים לו ידיים. למה? הוא דאג למנזרים ולמסגדים ולכל מה שהם צריכים יותר ממה שהוא דאג למקוואות. מי שזוכר שפרסמנו את מה שאמר החשב הכללי של משרד האוצר, מר זליחה, ש-70 מיליון נעלמו אצל דור עי, הוא הגיש נגדו תלונה במשטרה על 70 מיליון של מקוואות. והוא אמר שליברמן סגר לו את התיק. אתם שומעים? נשים מחפשות בכל מיני מקומות ויישובים איך להיכנס למקווה, וקיבלו תקציב 100 מיליון. 70 נעלמו. החשב של משרד האוצר מוקלט משמיע את הדברים. איפה זה? לא צריך את המשטרה. ש"ס הייתה צריכה לחקור את זה. גדולי הדור היו צריכים לקרוא לו, בוא נתן הסבר.
מאשימים אותך ב-70 מיליון שנעדרו במשמרת שלך. איפה הם? מה הולך פה? כן, בבקשה. שאלה הבאה. תן לו בבקשה. תעמוד בבקשה. שלום אמנון. שלום משה. רציתי לשאול שאלה. למה אלוהים עשה? אלוקים, אלוקים, אם לא אכפת לך. אלוקים? כן. למה הוא עשה את מאדים, את צדק, את שביט, את שבתאי? למה? מה זה למה? בשביל שיוכלו להסתובב עם חלליות מסביב. הרי אין פה כבר מה לעשות בכדור הארץ. הוא ידע שישעמם לאנשים. אבל יש את העולם הבא, לא? אני יכול להסביר, שאלת אותי, לא? לא. עכשיו הוא יודע שיש מיליארדים שלא רוצים לתת לעניים, ולא רוצים לתת לעולם השלישי, רוצים כבוד וגאווה שהמדינה שלהם תגיד שהיא כבשה את החלל, ואז יצאו לטיולים במיליארדים. הבנת? בשביל להראות את האפסיות של האדם, כמה הוא ננס. במקום לעזור לאלה שלידו, הוא הולך לחפש ג'וקים במאדים. אולי הוא ימצא ג'וק שיוכל לחקור עליו. עכשיו, יש עולם הבא, אתה צודק. העולם הזה הוא גדול, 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 גדול. כמה שהוא קטן הוא גדול. בשבילנו הוא גדול. אבל הוא קטן, קטן, קטן. הוא אפילו לא גרגיר. בקוסמוס שאנחנו מכירים, כל שכן לגבי חיי הנצח, מעבר לגבולות העולם החומרי. הנשמה שלנו היא תדור בעולם העליון שלא קשור לגלקסיות. הגוף שלנו נמצא פה, בעולם הקוסמי. הבנת? וזה רק להראות ולהראות ולהראות את גדלות הבורא. איך הוא יכול לשלוט על מיליארדי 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 כוכבים ושבילים ושמשות וכולי במרחקים של מיליארדי מיליארדי שנות אור. זה לראות גדלותו התברך לעומת ננסותו של האדם שמחשיב את עצמו מבין. לא הבנתי כלום. לא נורא. לא ענית לי על השאלה. לא אני שאלתי למה הוא עשה את זה. אתה עכשיו הבאת לי סיפור, מגילה הבאת לי פה. מה, שכחת מה שאמרתי לך כדי שהאמריקאים יוכלו להסתובב כמו גחליליות? אבל אתה אומר שהאמריקאים הם גויים, הם לא... מה קשור? אלוהים לא בחר בהם. אלוהים בוחר ביהודים. מה קשור? לא נכון, לא נכון. הם צלם אלוקים, הם צריכים לקיים 7 מצוות, ואנחנו תריאק, כמו שבצבא. יש כאלה שהם במפקדה, ויש כאלה שהם בקו, יש כל אחד תפקיד. הם התפקיד שלהם 7 מצוות, ואנחנו תפקיד תרי"ג מצוות. זה הכל. אם הם רוצים לעלות לסיירת, אין בעיה, יעברו קורסים, יהיו מתאימים, יתגיירו, יוכלו לעלות דרגה, להיות יהודי, אין שום בעיה. וזה נשמע לך הגיוני שבשביל זה הוא הקים את זה? מה פירוש? בשביל מה זה נראה לך הגיוני? אני שואל אותך. אני שואל אותך עכשיו. האם נראה לך הגיוני שאף אחד בנה את כל זה? אני לא מאמין שאף אחד בנה את כל זה. יופי. אז אני שואל אותך. אז אם אתה רואה שבנו, אפילו אם אתה לא מבין למה בנו, אז אתה צריך להבין שאלה שבנו ידעו למה בנו. לדוגמה, אם אתה תיגש עכשיו למצלמה פה לפנינו, זו מצלמת HD חשובה מאוד, שאפילו באולפנים של הטלוויזיה הישראלית אין להם כאלה. ואם תסתכל עליה מקרוב, תראה הרבה כפתורים, הרבה עדשות וכו' וכו'. ואתה שאל למה זה, ולמה זה, ולמה לא עשו את זה שטוח, ולמה זה פה בולט, ולמה זה כפתור הזה ככה, ולמה לא יכלו לעשות משהו יותר ככה, אתה יודע, בבת אחת כזה, משהו צ'לבלב? נו, מה התשובה? אתה חושב שאני צריך לענות? זה לא קשור, אבל המאדים... למה צריך? אני שואל למה. השאלה ששאלתי אותך... אני שואל למה צריך? נו. אתה ראית פעם צלם חתונות שבא? ראית שיש לו מטריות? עם אור? ראית? זה מאדים, זה כוכב נוגה, כל מיני אורות הוא שם מסביב בשביל לעשות שליק שלק אחד. הקדוש ברוך הוא גם עשה, עשה שיהיה לנו מלמעלה מטריות של אור, שיהיה לנו ספוטים, שיהיה לנו תאורה יפה, שנראה למה בתקרה של אולם יפה
שמים כל מיני מנורות ונברשות וכל מיני דברים, ליפות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ליפות את העולם, שאתה תצא בערב, לא תהיה תקוע בטלוויזיה, תסתכל איזה יופי, איזה כוכבים, איזה דבר נפלא, איזה שמיים צלולים וצחורים, ותשבח לבורא, כי אשא השמיים, איי איי איי, אני מסתכל למעלה, מרבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, אני מתפעל, אני רואה את הים הגדול, מה הוא לא יכול לעשות אמבטיה, הוא צריך לעשות אוקיינוס, תעשה אמבטיה, תעשה נהר, למה אתה צריך לעשות כזה מרחק, בין יבשת ליבשת, לראות את הים הגדול, לברך על מי שעשה את הים הגדול, הרבה דברים יפים הוא עשה ובגדול, למה צריך מיליארדים של סוגי רמסים וחרקים ויתושים וכל... למה צריך ביליונים של סוגי דגים וכולי? למה צריך להראות את גודל חוכמתו של הבורא יתברך? מזה תבין כמה אתה צריך לשמע לו, כיוון שהוא ברא הכל בחוכמה. אתה רואה יושבים על יתוש, מאז ימות עולם עד היום עוד לא פענחו אותו עד הסוף, יתוש. נמלה לא יודעים להגיד לך איפה המוח שלה. עכביש, איך הוא קורא את הקורים, אף אחד לא יודע. שום דבר, חוקרים וחוקרים וחוקרים, והבריאות הכי קטנטנות שהוא שם בעולם, עוד לא יודעים את תכליתן. איך זה? איך עכביש עושה את החוט הכי חזק בעולם? ולא רק זה, הוא עושה אותו, והולך עליו, תוך כדי שהוא עושה אותו, הולך עליו. ומטייל והולך ימינה והולך שמאלה ויודע גיאומטריה, היי, צייד מומחה, והוא כבר מכין תוכנית איך לתפוס את הזבוב ואיך לעשות, מה זה? תראה לי כאלה שיודעים לעשות מדענים. היום הצליחו לעשות כמה רובוטים מגושמים כאלה, בום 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 בום, בקושי זזים, עד שמרימים את היד ועד שעושים ככה, מפחיד. אז אתה בא להגיד לי ש... אלוהים עשה, אלוקים ברא, כן. את מאדים ואת כל הכוכבים בשביל היופי. כן, אחד מהדברים. בשביל היופי, חד משמעית? חד משמעית, וגם להראות לך שאתה לא יודע כלום, ואתה תעלה למעלה, תעלה, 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 ולא תמצא שום דבר. כי אתה חושב שתמצא, ואני אוכיח לך שאני עייף אותך, שתרוץ אחריי, תעלה, ולא תמצא שום דבר. וזה נשמע לך הגיוני שהוא עשה דברים כאלה מורכבים וכאלה גדולים, רק בגלל יופי? מה, לא טוב? למה אתה לא בחור יפה? אתה מעלף. למה הוא עשה אותך ככה? היה יכול לעשות לך גולם, וזה הכל. היה עושה לך עין אחת, אוזן אחת, ויד אחת ורגל אחת. יש כאלה. נכון? זה בשביל להראות לך כמה אתה יפה. אבל זה לא קשור. זה קשור. למה הוא צריך, אתה מבין? למה הוא צריך? למה הוא עשה לי הרבה שערות? תשים שתי שערות, מספיק. תגידי את השערות. יש כאלה שהם גלחים, זה לא קשור. 100% אין להם שכל, לא מבינים למה שמו להם שערות. זה כמו אחד, נתנו לו שתי ידיים, אומר אחד מיותרת מוריד. אבל איך זה קשור לשאלה שלי? למאדים. נו, כן. אמרתי לך שהסתובבו שם, נו, איך יהיה אחר כך תוכנית בטלוויזיה שיוכלו להראות לאנשים, אתה מבין איך החלל נראה ואיך אנחנו נראים מלמעלה קטנים. צריך לצאת החוצה ולראות מה שראה אברהם אבינו. מה עשה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו? עלה אותו מעל הכוכבים, אמר לו, צא מהצטגננות שלך, ותראה, אברהם לא מוליד, אברהם מוליד, בוא אני אראה לך. עכשיו אנחנו רואים סוף סוף, מה אברהם אבינו ראה מלמעלה בלי חללית. לא הבנתי עוד פעם? אתה צריך בשביל זה ללמוד את המדרשים, אתה לא יודע, אין לך את הבסיס, אז זה קשה. אז מה התשובה שלך לשאלה שלי? כבר עניתי אותה 3 פעמים, ואפילו אתה חזרת עליה. שזה בשביל יופי. נכון. בסדר? לי לא נשמע הגיוני. לא, לא נורא, לא נורא. תהיה בריא. כן, שאלה. תן לגברת שם. תודה רבה. אפשר לעמוד בבקשה. בטח. תודה. כבוד הרב, אני מאוד רוצה להביא משיח. או-הו. כן. ואני רוצה להביא את הגאולה האישית שלי. אם הרב יכול לתת ברכה שאני אתחתן, לקחת משהו. ואיך את מביאה ככה את המשיח? עם שמחה, עם צחוקים, עם לנשים. ולבד את לא יודעת לצחוק? גם לבד.
אני לא עושה לך עכשיו הופעה, אבל יש. הבנתי, ברוך. בשנייה אחת. ואת אומרת, אם תצחיקי אותו, אז בכלל יבוא משיח מהר. אני והשם כל היום צוחקים בהתבודדות, זה אני חייב להם. משתבח הבורא, יאללה. מה השם? טל בת אורה. טל בת אורה, תזכי לי זיווג הגון, שתצחקו ביחד. אמן. זה כבר התחיל, הברכה תפסה. תודה רבה, תודה רבה. היא בריאה. כן, שאלה נוספת. תן לו לבחור שקלע וידע את התשובה קודם. הוא אמר את התשובה של שפת העולם הבא, צריך את האמת. שלום, כבוד הרב. שלום, שלום. חן לאמור. אני, עכשיו שהיא דיברה על המשיח, אני חשבתי על זה בראש שלי. ורצית להתחתן איתה גם? לא, לא חשבתי על זה, אני חשבתי על הגאולה. כן. ועל מה שאמרתי אמת, ובדיוק היא דיברה למשיח, היא הוציאה לי את המחשבה מהראש. תשתבח בורא, אתה לא נשוי. לא. הנה, תראה באותה שורה. לך תדע, אתה צוחק, היא צוחקת, לך תדע. אני אגיד לך משהו. כן. בנוגע לתשובה שאמרתי לך אמת. כן. אם רוצים שתבוא הגאולה, צריכים להיות אמיתיים. אני אגיד לך מה הכוונה שאני מתכוון, שאני הגעתי אליה ביסורי הרבים. ברגע שהאדם נברא בצלם האלוקים, אומר בורא, ברגע שאתה רואה אדם מלפנך, אתה רואה את בורא עולם. כי אתה נבראת בצלמו, אז אתה רואה את האדם השני. ברגע שאתה רואה את האדם השני, אתה רואה את אלוקים מולך. ברגע שאתה רואה את אלוקים מולך, אתה רואה אמת. ברגע שאתה חושב על אלוקים כי הוא אמת, אז אתה חושב שהבן אדם לידך הוא אמת. ברגע שאתה מתבונן באמת, אז אתה רואה את כולם אמיתיים. לא, אם אתה רואה את דור רעי, זה שקר, זה כן. לא כולם. זה בסדר. כן. עכשיו אני אומר, איך בן אדם מתקרב לגאולה, כי אני רוצה להסביר מה שאני חושב, כי אני יודע איך תבוא הגאולה, ברגע שבן אדם עובר ניסיונות בעולם הזה, למה הוא עובר ניסיונות? בגלל שהוא התקרב לבורא עולם על מנת שיהיה אמת. ברגע שהוא עבר את הניסיונות ואת הניסיונות ואת הניסיונות, הוא מתקרב יותר לאמת. ברגע שאנשים יעברו את הניסיונות על מנת להיות אמיתיים ולא לחיות בעולם של שקר, ככה תבוא הגאולה לפי דעתי. נפלא. אתה רוצה ברכה לחתונה? אם אפשר. עם אחת שצוחקת. לא עם אחת שבוכה. כן, מה השם שלך? דניאל מיכאל. דניאל מיכאל, בן? בן נטליה. נטליה? נטליה. נטליה? נטליה. נטליה, שלוש פעמים נטליה. שתזכה לך עם האור. השם יזכה אותך בעזרת השם לזיווג הגון מהרה עם אישה שתשמח אותך. אמן, כי רצון. תהיה בריא. אמן, תודה. שאלה נוספת. כן, תן לו לבחור פה, לפניך, לפניך. ערב טוב, הרב. ערב טוב. כשהרב התחיל לדבר על אריה ועל כל הנושא של הפוליטיקה, וזה, צצו כאן כל מיני שאלות, גם בעזרת נשים. תשאלו, תשאלו. זה הזמן. כן, כן, כן. אז כנראה שהם למדו בעיון חפץ חיים, ואני ראיתי שכבר הרב אישי והגיב על זה רק בשבילם, פשוט הם מתביישים לשאול, אז איפה עניין של לשון הרע? ואני לא מקשה שום קושי, אני מבין. קודם כל, כל ברור לי כשמש. קודם כל, אין לשון הרע ברשעים מהסוג הזה. דבר נוסף, אתה רואה שהרב עובדיה בעצמו אמר את הדברים בפירוש בפני אנשים. בסתר. לא, זה לא סתר. אם היו שם כמה אנשים והוא אמר, אם זה אסור להגיד, אז אסור להגיד. דבר שני, הוציאו את זה בני המשפחה החוצה. אז הם מבינים שרצון הרב היה שיוודע בדיוק מי האיש ומה נזקו לרבים. וכדי לפרסם את הנזק שהאיש הזה גורם למפלגה, ליהדות החרדית הספרדית, לכן מצווה לדבר. לא רק זה, אתה תראה שהרב מזוז יתייחס, אתה תראה שרבנים אחרים יתייחסו, אלה יגידו בכו, ואלה הוא יגידו בכו. עכשיו, זה לא רכילות ולשון הרע, זה דברים שנאמרים בגלוי. הם נמצאים עכשיו בכל האתרים, בכל ה-SMS'ים, בכל המקומות. זה שיחת היום, זה אין בזה, איך קוראים לו. דבר שני, האיש הזה מוגדר על פי הרב, עובדיה יוסף רשע באופן כזה, בגלל שהוא אמיר את דברו ולא עשה את רצונו. אתה יודע מה, אשימים אותו באוסלו שהוא גרם להריגתם של עשרות אלפים של יהודים. אז זה לא פשוט. חוץ מזה שהוא רדף אותי אישית,
שזה נקרא רוידף, שהדין שלו חמור ביותר ומותר לדבר עליו הכל, וזה יותר גרוע מפיקוירס. וככה פסק הרב עובדיה יוסף ביביע עומר, והוא אמר שמי שמדבר על תלמיד חכם בזמן הבחירות, הרי זה אפיקוירס, מגלה פנים בתורה שלו כהלכה ואין לו חלק לעולם הבא. אז כל מי שיצאו נגדי בבחירות, זה דינם לפי הרב עובדיה יוסף, ואדרבה, מצווה לפרסמם, כי מפרסמים את החנפים. הרי אם אני לא עשיתי שום דבר רע, ויצאו נגדי ככה כולם, אז זה מורה היתר גמור של לדבר עליהם, זה מצווה. Do you understand or לילה? לילה, לילה. לילה. הרב, יש דבר נוסף. כן. אני לפני כ-9 שנים, 10 שנים, זכינו ככה להתקרב באמצעות הקלטות של הרב. ויש לי ככה משהו שהולך איתי שנים, שחיכיתי לרגע הזה שבעזרת השם, אמא, שתחיה, אנחנו נביא אותה לאחד מהשיעורים של הרב. אז היום שאנחנו גרים פה באזור, גם סמוך אליה, אז ככה הצלחנו למשוך אותה לפה. ובחסדי שמיים ו... ברכה אתה רוצה. אני רוצה שהרב יברך אותה. ועוד דבר קטן, יש איזה חבורה קדושה כזאת פה באזור שהם הוציאו כמו שלט כזה לפרסום, בורא עולם זה כל העולם, והיא קיבלה על עצמה ושמה את זה על הרכב, כולם יודעים ורואים בורא עולם זה כל העולם. אבל מה, יש איזה משהו קטן שלי חורה, ואולי גם לסובבים אותה שאפילו העירו לה על כך. היא עושה את זה בתמימות, כן, היא די רחוקה, ואם הרב יוכל להשפיע עליה, בבקשה לא להניע את הרכב בשבת, שאנשים לא יראו את העניין של בורא עולם זה כל העולם. קודם כל אני רוצה לתקן, בורא עולם זה לא כל העולם. זה מעל העולם, העולם נמצא בו, וזה לא כל, כי אם זה כל אז הוא מוגבל. כן. אבל לא משנה, זה סיסמה נחמדה למתחילים, כמו שנקרא. בכל אופן, איפה הרבנית, איפה היא נמצאת? אוה. תן לי שנברך אותה. מה השם? אורלי בת לטיפה. אורלי בת לטיפה, השם יזכה אותך ללטף את השבת בבית, לא באוטו. לא להדליק את השבת, לא להבעיר אותה, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, ותזכי שברכת השבת תחול עלייך, והשם יברך אותך בקדושתה, ובעזרת השם מכאן והלאה, כבר תקדשי שם שמיים בשבת, לא רק תדליקי נרות בערב שבת, אלא תזכי עד ההבדלה לשמור שבת כראוי ובשמחה. מה השם אמרנו? לטיפה בת? אורלי בת לטיפה, זיווג, הגון, מהרה. שלום. כן. שלום כבוד הרב. שלום. ההרצאה הזאת דיברה שהשנה הזאת תהיה שנה קריטית. נכון. אז אני רוצה לדעת... מה יהיה הקריטי? מה יהיה הקריטי? או, שבי. זה הכי חשוב לי. יפה. לכן באתי. נפלא. את יודעת מה קורה מסביבנו, נכון? אני מתחיל מסביב. את יודעת מה קורה מסביב? כן. יופי. עכשיו, חאלד משעל עובר לאיראן, וחמאס יהפוך להיות איראני. עכשיו איראן מכינה פצצות כאלה שיגיעו לפה והם יהיו נושאות ראש נפץ גרעיני. עכשיו דאעש מסביב, ודאעש נמצא במצב שהכריז כבר על ירושלים עיר הבירה של המדינה האסלאמית. זה לא עכשיו ירדן, ירדן והנצרות, זה כבר דאעש. זאת אומרת, כולם להוטים להגיע לירושלים, והרי זה מה שכתוב בנביא באחרית הימים, ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה. ומה שכתוב אחרי זה קשה מאוד, לא נאמר. עכשיו את רואה שכבר כמה שנים הסורים הורגים וטובחים. את רואה שבעיראק זה אותו דבר, ובלוב ובתימן, וכל מי שמסביבנו. ויש מספיק די ועותר, למעלה מחצי מיליארד, שכולם מקיפים אותנו, ואנחנו ברצועה קטנה, ורק הים נמצא. עכשיו עשו מכשול ימי, שאולי זה יעצור צוללנים וכאלה. ואנחנו נמצאים בלב ליבה של הלבה הרותחת מסביב ומתקרבת, וזה העניין של תזמון מתי הקדוש ברוך הוא יחליט,
שהמזרח התיכון ידלק. ביבי הבטיח במשך 12 שנה שהוא יטפל באיראנים, אבל לא היה לו אומץ. למרות שהוא לא שמע לאובמבה והתכסח איתו כל אחד עם הגאווה שלו, אבל בינתיים הם התעצמו הרבה מאוד, וגם הכינו הרבה חומרים וכלי נשק שיכולים להתמודד ולגרום נזקים עצומים. הם חימשו את החיזבאללה בכמויות אדירות של קרוב ל-200 אלף טילים מדויקים. ומנהרות מלמטה, והתוכנית זה להתקיף בגליל ולכבוש. אז זה לא פשוט. והחמאס כבר מוכן לנגלה הבאה. בקיצור, הכל רותח. בארץ הכל מתפורר. אין ממשלה יציבה, גם אם תקום עוד אחת, אז רואים שיש מחלוקות, אפילו בקואליציה לא יכולים להסתדר. פעם זה היה מרד שכמה חברי כנסת ממפלגה אחת שרחו. עכשיו זה מפלגות שלמות שורחות ולא שומעות לראש ממשלה ולא נותנות אפשרות לכהן עד תום הקדנציה. וכל אחת משתדלת לעשות רק מה שהתחייבה לציבור שלה, בלי להסתכל מה הכלל צריך ואיך שומרים על אחדות של העם הזה, וכל אחד מושך לצד השני ומלכלך על הציבור האחר וכו' וכו'. המצב לא טוב מכל צד. ואמרתי שאם 50 יום לא הבנו שאנחנו מעצמה אזורית ולא הצלחנו להתגבר על 1,000 חמאסניקים עם כמה מנהרות, ולקח לנו 50 יום, ויש לנו כיפת ברזל, ויש לנו את המסות של מטוסים וטנקים והכל, ופחדנו להיכנס יותר מקילומטר, מה יהיה בלבנון? מה יהיה בשעה שהחיזבאללה יתחילו לירות 1,000 טילים ביום? ברור שאין לנו כיפות ברזל מספיקות, ברור שיהיו פגיעות בנפש עצומות. לפני כמה זמן, מה שזרתי לפני מספר שנים, ראינו בעיניים, מסעית אחת של דלק נתקעה בדרך, ובמשך 8 שעות לא יכלו לזוז כל המדינה. רק מסעית אחת. ואיך יגיעו כוחות הצלה? ותארי לך שהיו נפגעים כמה מכוניות בכמה מקומות. איך יכנסו אמבולנסים? איך יחלצו? המדינה לא ערוכה למלחמה שצריכה להיות. לא ערוכה. זה אם זה קונבנציונלי. מה יקרה אם זה יהיה כימי? או חס ושלום ביולוגי? או חשש לכימי וביולוגי? ואנשים יברחו וישאירו את המכוניות באמצע הכבישים וילכו. מי יזיז? מי יחלץ? מי יפנה? איך יגיעו לפצועים? המדינה לא ערוכה. אנחנו חיים בניסים. בניסים. בעולם האנטישמיות מתגברת ויורים על יהודים. בצרפת זה כבר הופך להיות שגרתי, במקומות אחרים זה ככה מדי פעם, אבל ברגע שזה עובר זה ממשיך. ולומדים ממדינה זאת למדינה זאת, ממדינה זאת למדינה זאת וכן הלאה. בקיצור, הכל הולך לקראת פיצוץ. זה בואי נאמר, שפכו דלק ומחכים מי ידליק את הגפרור. אז זה קריטי ביותר. עכשיו תקשיבי טוב מה שאני אומר. אם הציבור שומרי תורה ומצוות, הוא יתקרב לבורא באמת, כל אחד באופן אישי, ואם יעשו את העצה שנתתי לפני מספר שנים ברצינות, נוכל לשנות את מאזן הכוחות בעולם, כי אנחנו קובעים באמת מה יהיה בעולם. אם כל בן אדם שחזר בתשובה יקבל על עצמו פרויקט להחזיר יהודי אחד בתשובה במשך שנה, מה קרה? אם כל החמברן, נכון דרך? מה? אם כל אחד יעשה מה שאמרתי, אחד מחזיר אחד תוך שנה. איך מחזירים? נותנים לו דיסק, לוקחים אותו להרצאה, מראים לו ביוטיוב, שולחים לו ב-SMS, עושים משהו כל הזמן על בן אדם אחד. בן אדם אחד עובדים עליו עד שיחזור בתשובה. מיליון בעלי תשובה. כל אחד עשה אחד, תוך שנה אנחנו עוד מיליון.
עוד מיליון בעלי תשובה, הקדוש ברוך הוא גואל אותנו. כי אם להביא מיליון לקח 35 שנה, ונעשה תוך שנה, זה הופך את כל הקערה על פיה. מה הבעיה להביא אחד? אין בעיה בכלל, כי היום יש את כל הכלים, יש את כל הסרטים, את כל ההסברים, אין שום בעיה בכלל. פעם היה צריך להתקוטט, להסביר, מי לא רוצה. היום זה קל, קל מאוד. אבל צריך שכל אחד ייקח על עצמו פרויקט, יחליט שהוא מתלבש על מישהו, קרוב, משפחה, שכן, חבר, עובד איתו בעבודה, לא משנה מי. לא חייבים לקחת אדם קשה, אפשר לקחת קל. בעצם זה שאתה משתדל, אפילו אם לא הצלחת קודם כל לשמיים, נחשב לך שהצלחת. לשמיים. ואם בפועל עוד הצלחת, אז כל הדורות היוצאים ממנו, זה שכר שלך לנצח נצחים. הרי אמר הוא, תלמידו של הארי הקדוש אמר, שכדאי לאדם לרדת לעולם ולרדוף אחרי רשע 70 שנה, בשביל להחזירו בתשובה, 70 שנה. אתם שומעים 70 שנה מהחיים שלך? שתשקיע ברשע, שיחזור בתשובה, היה שווה לך לרדת לעולם. אז זה לא פשוט, שנה נתתי לכם, זה המון זמן, זה לעצלנים הגדולים ביותר. אבל לוקחים דיסקים ונותנים לאנשים, והיום יש את זה בחינם, ויש היום טלפון, חילקו לכם פתקאות? יש טלפון חינמי למי שיש חבילה, יכול לשמוע חביבי שיעור בוקר, שידור ישיר, שיעור ערב, שידור ישיר, הרצאה הזאת בשידור ישיר, עכשיו היא ביוטיוב בכל מקום בשידור ישיר, עולה לאתר תכף בשידור חוזר, שומעים את זה אחר כך בטלפון, שידור חוזר, בכל מקום, אחר כך זה יוצא בדיסקים. מה אדם צריך לעשות? כלום, רק להזין. להזין ולהסתכל ונגמר הסיפור. אז הנה יש לכם דרך איך אפשר לבטל את הבעיה הנקראת שנה קריטית. אתם יודעים, לפני 4.5 שנים בערך אמרתי שתוך שנתיים, שנה, שנתיים, שנתיים, שלוש, יכול להיות מלחמה שהיא תקיף פה את כל האזור. השם החליט לדחות את זה קצת. אבל את מה שאמרתי רואים בפועל, אף אחד לא חלם שאיזה אלג'יראי אחד ישרוף את עצמו ובעקבות זה יהיה אביב ערבי, שכל המדינות מסביבנו מתלקחות ורוצחות אנשים. מי יכול לשער דבר כזה? אלא הבנו שככה צריך להיות. רק לקדוש ברוך הוא יש חשבונות, למה הוא מעכב עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת. אבל מכל מקום זה בדרך לזה, כי כל רגע על פיתה כלפינו וההתכווצות לכיוון ישראל, באיומים הברורים, באמירות הנוקשות, כולם מורים שאנחנו בדרך לפיצוץ גדול. הבנתיוך? אז מה צריך לעשות? אמרתי, לא שמעת? הבנתי, אבל למה לא יקומו? קמתי, הנה, קמתי. לא, לקום כמו מרדכי, כמו בתקופה... הנה, קמתי. נסתר ואפר, לצאת לרחוב. מה אמרתי? לצאת לרחוב להביא אחד? אבל יוצאים. את מוכנה מחר להתחיל לצאת? כן. דברנו, ניצחנו. אבל רק אני? כן, מי יצא נגד היוונים? רק מתתיהו ובניו. זהו, והם ניצחו. לא יכולה, אבל לבד. מי אמר לך? תאמיני, כמו החשמונאים. את תהיה החשמונאית פה. ואני אמצא עוד אחד... אני משוגע. מה פתאום היום יש מועצת החכמות, הן ודאי מסכימות עם מה שאני אומר. את לא משוגעת, את נורמלית יותר מכולם. יודעת. כי את דואגת לעתיד, זה טוב מאוד. אז למה לא יוצאים? עזבי אותם עכשיו, אני ואת, מה אכפת לך מהם? אתה לא יוצא. מה אני עושה פה? שק ואפר, בחור. לא, לא. שק ואפר? אני צמתי כבר 120 יום, את מוכנה להתחיל? כן. יאללה, בכבוד, בתיאבון. לבד אי אפשר. טוב, קחי חברה. תן לבחור שם על יד הדלת. ערב טוב. יש לי שאלה של מישהו, תלמיד חכם העלה אותה באחד השיעורים שלנו, קצת מורכבת. למה גדולי התורה של הדור שלנו לא נכנסים לאולם אחד מכל הדתות,
מכל השבטים שלנו, תקסים עצה ונותנים לנו דרך. כמו שהצדיקה פה אומרת, יוצאים החוצה, נותנים לנו דרך. אנחנו אנשי רוח, לי אישית אין פחד. אני יודע, היו פה מכבים, 6,000 איש, ניצחו 70,000, קראו להם את הצורה. אני אגיד לך למה. השם היה איתנו בכל מצב. המהר"ל מפראג אומר שהעונש של ישראל זה גלות עד הגאולה. ותהיה גלות גם בין החכמים. האמת תהיה נעדרת ותעשה עדרים עדרים. כל אחד אומר שהאמת נמצאת אצלו. ואז ממילא אף אחד לא מקשיב לאף אחד. יש חסידים, יש ליטאים. יש ספרדים, יש אשכנזים. יש מחלוקות בין המפלגות ובין הרבנים. אלה אומרים ככה ואלה אומרים ככה. אף אחד לא רוצה להתכופף לשני. אני לא מאמין שלמעלה אצלנו בדור... הנה, אתה רואה, זה העובדות. 80, 90, גדולי הדור... אתה רואה את העובדות. בחדר אחד, ולהוציא לנו צו, זה הדרך, פה הולכים. תודה. הם אומרים, אבל כל אחד אומר משהו אחר. זה אומר תבחרו בנו, וזה אומר תבחרו בנו. לא, בלי פוליטיקה. אבל זה מה שקורה, שהפוליטיקה קובעת ומנהלת היום את העולם, זה העניין. אם לא הייתה פוליטיקה, היו יכולים לשבת. מרגע שיש אינטרסים, לא דווקא של הגדולים, של אלה שנמצאים מסביב, של אלה שמבינים כאילו, כמו דור איש, אתה רואה, יושב ליד, תלמיד חכם גדול, והוא מנבט, הוא מחליט, והוא אומר לו, כן, אני מבין בזה, זה אני יודע, אני ישבתי על החוזים ועל ההסכמים והכל, וככה מניע את הדברים. מה לעשות? תלמידי חכמים גדולים לא יכולים להיכנס לכל סוגיה ולבזבז את החיים שלהם על פוליטיקה. אתה שמעת מה הרב אומר? מה, כמה הספקתי להוציא ספרים מאז? 7-8 ספרים. אם אני אשב, אני אנהל 17 חברי כנסת, מה יהיה המטרה שלי? מה, אני באתי להיות עסקן? אני באתי להיות גדול בתורה, להשאיר לדורות ספרים. אני לא באתי בשביל להיות עסקן, לנהל אותם. בייביסיטר, כל יום ייכנס חבר כנסת, יתלונן, אני אעשה ביניהם שולם. זה לא התפקיד שלי. אז הוא מחפש מישהו שיהיה איתו ישר, ושיהיה מבין ומאמין ונאמן וכל מיני דברים, וזהו. זה מה שיש, אין משהו. הבעל לא תמצא, 10 גדולי דור לא תמצא, שישבו ויגידו זה הדרך, וילכו אחריהם הספרדים. יהי רצון שכך יהיה. אמן. יהי רצון. אמן. תהיה בריא. שאלה פה, שורה ראשונה, גברת רוצה לשאול. כן, בבקשה. כבוד הרב, דבר ראשון... אם אפשר לעמוד, תודה. כן. חורה לי שהבחור שדיבר מקודם פנה לרב בשמו הפרטי, ואני חושבת שזה פוגע בכבוד התורה, ואני מבקשת לכן לפנות אל הרב בתואר כבוד הרב של ליטא. הוא לא מבין בזה, הוא בחור טוב, הוא לא מבין בזה. כן. הוא עוד לא נכנס, הוא רב... עדיין במאדים. ולפיכך... אני חושבת שהבחור הזה, שלא באשמתו, הוא תוצרת של החינוך הציוני, של כל ממשלות ישראל מאז קום המדינה. ואני שואלת, האם יש טעם בכלל להטריח את עצמנו ללכת להצביע בבחירות? בפרט מה שאמרו רבנים גדולים, שבאמת לא רצוי ללכת להצביע. ודבר אחד. קודם כל זאת אפשרות, משום שהייתה מחלוקת גדולה אם בכלל להצביע או לא להצביע. אבל מי שרוצה לשמוע לי ימתין עד קרוב לבחירות בערך שבוע. נראה מה יתרחש עד אז, כי יהיו תהפוכות, חבל על הזמן מה שיהיה. ואחרי זה נראה מה נציע לאנשים על פי היושר, הצדק והתורה הקדושה. מותר עוד שאלה? ודאי. כן. הרבה פעמים שאלתי את עצמי למה רחל אמנו טרחה לקחת את הטרפים מאביה בלא לספר לבעלה, והחביאה אותם תחת המושב כשאביה הגיע לבן, ולא זרקה אותם בדרך באיזשהו בור, באיזשהו מקום, כדי שאף אחד לא ימצא אותם, ובסופו של דבר התגלגל על ידי זה שנפטרה בדרך. שאלה יפה. אם היא הייתה זורקת אותם, אז הטרפים היו יכולים לדבר. אבל אם מבזים אותם, את הטרפים, בשעה שיושבים עליהם, אז הם לא יכולים לדבר.
אז לכן היה צריך לבזות אותם בישיבה עליהם. ככה כתוב בזוהר הקדוש, מה לעשות? שאלתי כמה פעמים ופעם לא שמעתי תשובה. לא נורא. ממש מניח את הדל. יש לי עוד שאלה אחת ברשות הרב. בבקשה. רציתי לשאול, תלמידה טובה, מוכשרת, שלומדת בתיכון לבגרויות, היא מאוד מאוד מעסיקה את עצמה בזיכוי הרבים, מאוד מאוד חזקה בכל מה שבת ישראל צריכה להיות חזקה, אבל זה דורש ממנה כל כך הרבה כוחות וזמן שהיא מזניחה את הלימודים, והייתה יכולה להצליח עוד יותר ויותר בקלות, אבל זה גודל ממנה שעות שינה וכוחות גוף וכוחות נפש. מה סוג העיסוק של זיכוי הרבים שהיא עושה? היא מפיצה באינטרנט, היא לומדת באולפנה, אז היא יכולה לעשות את זה, אבל אך ורק לצורך זיכוי הרבים ואך ורק דברי קודש באופן הזה. הבנתי. אז ככה ידוע שמי שעוסק בזיכוי הרבים, בשעה שהוא לומד, יש לו סייעתא דשמיא לתפוס ולהבין יותר מהר. והוא לא מפסיד. בהצלחה. כן, הנה פה בחור ליד החלון. תן לו בבקשה. שלום, כבוד הרב. וברכה. שמי עמנואל, הגעתי מארצות הברית. אני כבר כמה חודשים פה, 3-4 חודשים. יש כמה דברים שלפי עניות דעתי, הנבואה יכולה להיות גם שונה ממה שכתוב, כמו שקרה עם יונה הנביא. כאילו, קודם כל, מה דעתך על זה? נבואה יכולה להכיל שתי פנים, כמו שנאמר, ננבה נהפכת, פירושו היא נהפכת בתשובה או נהפכת ממש. באמת הם עשו תשובה והם נהפכו למקבלי רצון השם, אבל אחרי תקופה קצרה, הם חזרו לסורם והיא נהפכה ממש. אז בוא נגיד שיש איזושהי תשובה לגבי הדור הזה. שמה? לפחות לפי עניות דעתי. ואפשר לראות את זה לפי הסימנים האחרונים בדורן. זה קצת גימטריה, קצת אותיות. גימטריות זה לא, אי אפשר לפתור נבואות בגימטריות. אפילו אם זה טועם? לא, אפשר להתאים בגימטריות מה שרוצים. גימטריות זה רק פרפראות לחוכמה. אוקיי, אתה מסכים איתי שאנחנו חיים בעולם פירוט, שזה נקרא עולם הפירוט? איך שתרצה, נו, ו... מה זאת אומרת איך שאני רוצה? איך שאתה רוצה, אתה רוצה להציג את זה ככה, בוא נמשיך. אז אפשר להציג את מה שאני אומר, כאילו... אתה יכול להגיד, אבל אני יודע שאני נמצא בעולם האחדות. נכון. שהכל באחדותו התברך, אבל אתה רוצה להגיד פירוט, תגיד פירוט, בוא נראה. זה המטרה של האנושות. בבקשה, אז מה אתה רוצה לומר? אז דיינו שאנחנו צריכים לאחד דברים, כמו שיש לנו שני עיניים, אנחנו רואים תמונה אחת. שני נחיריים מריחים דבר אחד. שני אוזניים שומעים דבר אחד. אתה מבין? זה אותו דבר. כמו שאנחנו הולכים לשירותים, אוכלים לא משנה מה, צועה יוצאת באותה צורה. סליחה על הביטוי. לא תמיד, אבל בסדר. לא, הכוונה כאילו בשלמות. כן, לא תמיד בשלמות, אבל לא חשוב. הכוונה, לא, זה לא בשלמות אם לא אוכלים... דוגמה לא טובה, ככה אחרת. לא, אם לא אוכלים כשר או שאוכלים טריפה, אז היא לא בשלמות, זה שלשול וכדומה. לא, יש גם כאלה אוכלים כשר ויש להם בעיה, לא משנה. אוקיי, לא משנה. כן. איפה רואים את זה אצלנו? גם אצל אדם וחווה. חווה נפרדה מאדם. כן. דיינו שזה עולם הפירוד. וכך הלאה וכך הלאה. התינוק נפרד מאמא. כן. זה עדיין עולם הפירוד. להיום, לדורות שלנו, אתה רואה את זה גם בעל ואישה, ילדים, אחים, לא משנה. זה נקרא, לפחות לפי עניות דעתי, וזה גם כתוב בכמה מקומות, אפשר להציג את זה. מה בסוף אתה רוצה להגיע? אוקיי. יש דבר שנקרא, אני לא יודע אם אתה שמעת פעם, לגבי הסחרים. מה אתה נותן דעתך על סחרים? ואני כמעט בטוח ששמעת על זה. סחרים בסמך או בזן? סחרים, לא, שין, סין. סחרים? סחר מים. סחרים, שאלתי, זה סמך, לא סין. סליחה. כן. מה אתה רוצה שאני אדע על הסחרים? לא, אני כמעט בטוח שאתה יודע כבר. יכול להיות, אם אתה תגיד לי, אני אזכר. זה נקרא גם עולם המים. כן. אוקיי? לפי רבי שמעון בר יוחאי, אנחנו חיים ביקום שזה עולם, הים הגדול. אוקיי? אז יש שלוש דרגות של מים בעולמנו. שזה שלוש עיקריות, יש כל מיני, אבל שלוש עיקריות, שזה מים עליונים, מים תחתונים ומים בינוניים. הבינוניים זה הלכות. אוקיי, אז ברגע ש...
כן, תמשיך. ברגע שאנחנו נולדים מבטן אמנו, אנחנו יוצאים מהמים לרובד אחר של מים, שזה הלכות. אוקיי? אז אפשר להבין שזה עולם המים. אנחנו גם יכולים לראות את זה לפי... כן, אבל לאן אתה חותר בסוף, נו? אוקיי, יש לנו שתי בחירות. זה או שאנחנו הולכים בדרך הטובה, או שאנחנו הולכים בדרך יותר טובה. כי רע באמת לא קיים. יש רק ער, כי זה עולם גם הפוך. אנחנו עומדים פה, באמריקה גם עומדים, רק הפוך. הרע בא בשביל לעורר את האנושות. אוקיי? בסוף? בסוף, אז התקווה, המטרה של הבן אדם זה לאחד את הכל. בסוף? לחבר את המים. זה אחד הדברים. בסוף? או שאנחנו צריכים לחכות למכה ולקבל באמת מכה רצינית. אז בסוף? בסוף מגיעים לתחיית המתים וגאולה. יפה, זה המסלול, רק אם קוראים זה פירוד, עם מים בינונים, אמצעים, עליונים, תחתונים. העיקר שבסוף נקיים תורה ומצוות ונגיע לסוף. ואתה רוצה להגיד לי, אם אתה... אוקיי, יהושע בן נון הכניס את עם ישראל לארץ, נכון? לפני שהם נכנסו, הם היו צריכים לעבור את נהר ירדן. כן. נכון? יפה. איך הם נכנסו? בעזרת הכהנים. נו. No. למה בעזרת הכהנים? כי היה להם את הלוחות הברית. נו. No. דיינו, עם ישראל נכנס למדינת ישראל, בתנאי שהם שומרים תורה ומצוות. יפה, נו, ו... מה, אז אם אנחנו עד היום מוכרים חזיר בארץ שלנו, מי גדול? ברור, חזיר, כתוב בעבור ישמנו חוקה שבא. ותורותיו ינצורו. נכון? בסדר גמור, בסדר. אני מודה לך מאוד. תהיה בריא. כן, תן ליהודי פה שורה ראשונה. תדבר בבקשה למיקרופון. כן, אני אומר ערב טוב. ערב טוב. זה שאלות לגבי יצא הרע. אוהו. אבל... תדבר למיקרופון. כן, כבוד הרב, שיתקן אותי אם אני טועה. כן. שאלה שאני מוציא מהפה, שיתקן אותי אם אני טועה. כן. אוקיי? אוקיי. מי כמוך יודע שהקדוש ברוך הוא מינה את היצע הרע לנסות אותנו. כן. אז מי מנסה אותנו, שניהם או היצע הרע? מי מעמיד לנו בניסיונות? הקדוש ברוך הוא על ידי יצע הרע. הוא מינה אותו. שימ... כמו שאמרת. כן. עכשיו, ברגע שאני עושה עבירה מסוימת... שאתה לא צריך לשמוע לו, כן. לא, לא לשמוע לו, כן. נכשלתי בעבירה הזאת, כן. איך הקדוש ברוך הוא מקבל את זה? מה פירוש הוא מקבל? שאתה נכשלת. כן, אבל הוא מינה אותו לנסות אותנו. בשביל שלא תיקשן. לא, נכון. בשביל שלא תיקשן. נכון, נכון. ואם נכשלת, תשלם. אני איתך, נכון. אבל לא הצלחתי לעמוד בניסיון הזה, איך הקדוש ברוך הוא מקבל את זה? אמרתי שנכשלת ותקבל על זה עונש. למרות זה עונש. ברור, מה זה? בשביל מה הוא שם את היצר הרע? אתה צריך לעבור, לדוגמה. אם עשו לך מדרכה, זה מכשול, אל תשען על זה. זה מכשול. אם אתה לא שם לב למדרכה, ואתה נתקל במדרכה, מה קורה? אתה נופל. נכון. נכון, זהו, זה מכשול, אז אתה קיבלת עונש. עוד שאלה, אפשר? כן. רק שוב פעם, תקן אותי אם אני טועה, טוב? ברור, תמיד מה שאתה תטעה, אני אתקן. הבנתי מאיזה מקום מסוים. שהיצר הרע ויצר הרע זה שני מלאכים, זה נכון? שני, יצר הרע ומי עוד? ויצר הטוב. כן, שני מלאכים. שני מלאכים, זה נכון? כן. תהיה בריא. כן, שאלה לגברת שמה בסוף מצד ימין. קרוב לפתח. שלום כבוד הרב. אפשר לקום בבקשה, תודה. רציתי לבקש ברכה לילד בן 5 נחנק מתוך שינה כבר 20 יום הוא לא מונשם ולא מורדם אבל הוא לא קם רציתי לבקש שלום ברכה פעם קודמת גם ביקשת ברכה נכון? לא לא היית פה? לגבי הנושא הזה? לא זה לא נראה לי לא נראה טוב ברכה לילד בן 5 שנים, שמה קרה לו? חצי-חצי? נחנק, נחנק מתוך שינה. וכרגע מה מצבו? הוא לא מורדם ולא מונשם, אבל הוא גם לא קם. לא הבנתי, אז הוא בקומה, מה הוא? סוג של קומה. בבית חולים או בבית? טיפול נמרץ. טיפול נמרץ, ההורים איפה הם? בבית חולים. אז מי זה פה? אז מי זה פה?
חברה של האישה. חברה. הם דתיים או לא? כן. היא הולכת בצניעות גמורה? מאוד מאוד. מאוד מאוד. טוב, תגידי להם שהם יקבלו על עצמם לטענות 40 יום בתענית, שזה יכול להיות 3 ימים רצוף, 72 שעות, או 48 שעות רצוף ועוד 48 שעות, או 48 שעות רצוף ועוד 13 יום. יום זה מהבוקר, מעמוד השחר, עד צאת הכוכבים, חוץ משבת, ראש חודש וחגים. אם הם יעשו את זה, בעזרת השם יתברך, השם יושיע אותם מהרה. תודה רבה. את הבנת מה אמרתי, כן? אפשר רק את השם של הילד? בוודאי. אילי ישראל בן אורטל. אבל גם אם הוא יתעורר תכף שאני אדבר, ואחרי זה הוא יתעורר, הם יקבלו על עצמם. עוד פעם שמו, אילי ישראל בן אורטל. בן אורטל, השם הזה, רגע, זה אילי בעין. כן. אילי ישראל בן אורטל, השם יזכה אותו לקום ממיטת חוליו מהרה. אמן. שאלה אחרונה רבותיי, תן לו. עוד לא התחתנת? שלום. שלום וברכה. אז רציתי לשאול, אני לפני בערך 6 שנים, זה פעם שנייה שאני רואה אותך בלייב. כן. פנים מול פנים. אני לפני 6 שנים הייתי אצלך בהרצאה בקריית אתא. כן. אני לא בן אדם דתי, ולא בן אדם בעל תשובה, ולא בן אדם מאמין. אני בן אדם פשוט. זה האמת שלי. עכשיו אני רוצה להגיד לך לזה משהו. אני רוצה להגיד לך למה אני התחברתי לך. הרבה אנשים בתקשורת דיברו עליך ולגלגו לך וזלזלו, סליחה שאני אומר את הדברים האלה, אני פשוט בן אדם ישיר, בגלל שהם מפחדים מהאמת שלך. עכשיו מה שאני רואה בך, זה כבר פעם שנייה שאני רואה אותך. לפני 6 שנים לא הייתי ברמה כזאת של תודה כמו שאני היום. לפני 6 שנים הייתי פחות אמיתי, כאילו פחות מאמין, היום אחרי 6 שנים שאני פוגש אותך, שאני אמיתי לגמרי, אני רואה את האמת שלך. ורציתי לדבר שהרבה אתה מדבר בהרצאות שלך על גאולה. ואני רוצה להגיד לך שגם דרכך במיוחד שאני רואה את זה, ואל תשאל אותי למה אני רואה את זה, כי השם שלך יצחק, כמו שהלך יצחק בפגור, מלאכי השרת, שהוא יביא את גאולה לארץ ישראל, דרכך תוכל לבוא הגאולה. זה מה שרציתי להגיד. רגע, רגע. יש אחד אומר, תשמע, אני לא דתי, אני לא מאמין מספיק, אני קונחייה. מה זה הדברים האלה? אם אתה יהודי ואתה בן של האבות הקדושים, ואתה זכית להיות בן של הקדוש ברוך הוא בצלם אלוקים, ואתה כבר מכיר את האמת ומבין, ויודע שיש תהליך של גאולה, אז גאולה מתחילה בגאולה פרטית, והיא מתפשטת על הכלל. אז לכן אני חושב אחרי 6 שנים הגיע הזמן שאתה תגאל את עצמך מהמצב של פשוט ותתחיל להיות מורכב. מורכב מאוד. אז עכשיו אני אגיד לך מה. אני הלכתי סחור סחור בכוונה כדי לא רוצה להגיד לך את האמת בהתחלה. אני יודע שקראת אותי ושהבנת אותי. אני מה שרציתי להגיד לך שאני באמת אמיתי ואני באמת מאמין. ושאני רואה אותך יצחק, כבוד הרב יצחק, אתה תביא לנו את הגאולה. יהי רצון בעזרת השם. אמן. אבל רגע, רגע, אני רוצה לתת לך שתהיה לך מצווה ושאני אוכל לקדם את הגאולה. אני אעזור לך. את הציצית, את הציצית. אני רוצה לתת לך ציצית, כובע יש לך. ציצית, אני רוצה לתת לך שתתחיל לשקולה כנגד תרי"ג מצוות. תודה רבה לך. בבקשה. כן, ומי שקיבל פה הוראות קבע ורוצה להתחבר אלינו ולעזור לנו להמשיך להפיץ יהדות בארץ ישראל יוכל למלא הוראת קבע כאן, למסור אותה ולהתברך. אתה תברך שהחיינו, ואנחנו נברך אתכם שבעזרת השם תזכו לכל מילי דמיטב, בריאות והצלחה, ושתכירו את האמת בתוך כל הבלבלה הגדולה שיש. אמן ואמן. רבי חנניה בן עגשיא אומר, נושא הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל,